יום שישי של הסמכות חברים. פתחתי את הבוקר במקלחת, חפפתי את השיער. השיער שלי נהיה שומני, מה זה מהר? ותוך כדי שמעתי את האלבום החדש של ביונסה. Oh my God. אני מאוהבת באישה הזאת, באמת. אגב, אלבום של מי הייתם רוצים שיוציא חדש? כאילו איזה זמר, זמרת, הנערת. כי אני ו... כמעט כל העולם כבר שנים מחכים שריאנה תוציא אלבום חדש, כאילו מה נסגר, מתוקה? נראה לי ביום שהיא תוציא אלבום חדש, אני כבר אהיה סבתא. אני יודעת טוב מאוד מה אתם חושבים עכשיו. כן, עליתי עליכם. מיכל, מה? את לא אוהבת מצ'ה. למה את מכינה לעצמך? אני פשוט מוסיפה טיפה יותר סוכר. זה לגמרי טעם נרכש. אני לא אשקר לכם, זה עדיין לא המשקה הכי אהוב עליי, אבל למדתי לאהוב את זה. כאילו, אני כבר לא שונאת את זה כמו פעם. הטעמים שלי כל הזמן משתנים. תקשיבו, לאחרונה ניקיטה הכין סלט טונה, ואתם יודעים שאני שונאת טונה בגלל הצבא, כי הייתי אוכלת את זה כל יום, כל היום, במנות קרב, כשהיינו בשטח, ואני לא שנאתי את זה. אני הייתי בהלם מעצמי, שזה אפילו היה לי טעים. סלט טונה, ממתי זה טעים לי טונה? תקשיבו, אני חושבת שמשהו משתנה בי, משהו בטעמים שלי כנראה עושה שינוי מסלול מחדש. תתארו לכם פתאום אני ממש אשנא קפה קר. זה יהיה מצחיק. וגם אני שותה מצ'ה כי אמרו לי שיש בזה מלא יתרונות ושכדאי לשתות את זה. ואני נותנת לזה הזדמנות שנייה, כי למה לא? תמיד חשוב בחיים לתת הזדמנות שנייה לכל דבר. טוב, לא לכל דבר, אל תפסו אותי במילה. יש דברים שהם לא נסלחים לדעתי לפחות, אבל לזה דווקא כן. יאללה, לחיים, שיהיה לכם יום מדהים, משגע, מרנין חושים, שבוע של הסמכות. אמן. טוב, יש לנו ספונסר לבלוג הזה. יש לנו פה דובי. איפה? הנה הוא. בדיחה כזאת. מה? בנות, יש לנו פה דובי. איפה? נו, בתוכנית הזאת עם מאמנת רוסיה, אני לא זוכר בדיוק איפה זה היה, נראה לי ארץ נהדרת. איפה? מה איפה? בטלוויזיה. איפה? סתם. הסרטון בטיקטוק של נועה קירל. הבלוג הזה בשיתוף פעולה עם אתר שיעין. הפעם 31 פריטים. וניקיטה חזר מהעבודה. בשנייה מסיימנו את הסנדוויץ' ובא. אין בעיה, תאכל בתיאבון. השעה כבר 13:15, כמו שאתם רואים, השיער שלי כבר התייבש לו הרבה פעמים. כשאני עושה איתם שיתוף פעולה, אני פשוט מביאה להם חברים, משפחה, שהם יבחרו בשביל עצמם, כי אני פשוט כרגע לא צריכה כלום. אז אמא שלי בחרה כאן פריטים וניקיטה, ואין לי מושג מה הם בחרו, כאילו הם בחרו לעצמם, אני לא הסתכלתי. אז אני אשים לכם את כל הכישורים לפריטים שהם בחרו בתיבת המדע למטה. החבילה כבר הגיעה לפני כמה ימים, אבל חיכינו עד שנצלם, עד שיהיה זמן טוב, ואני כל הזמן חושב רק על החבילה הזאת. כן, משתי סיבות. א', אין לי בגדים ללבוש כי גדלתי בזמן האחרון, וב', הזמנתי פה דברים טובים. אני מקווה שזה באמת יהיה איכותי. הסתכלתי בתגובות ואמורים להיות טובים. אגב, אני מזכירה לכם שיש לי את הקוד קופון מיכל באנגלית, שהוא מקנה לכם 15% של הנחה, אבל הוא משתלם רק עד 500 שקלים, כי מ-500 שקלים יש קוד קופון של 20%. תסתכלו באתר, תראו מה משתלם, אני לא מרוויחה מהקוד הזה. חשוב לי באמת שיהיה לכם משתלם, אז אם הקוד שלי לא שווה, אל תשתמשו בו. טוב, כן בחרתי לעצמי איזה משהו שתיים. יש כאן 8 סכיני גילוח קטנים. סכין אחד, לא משנה. סכין זה גם וגם. את זוכרת את הוויכוח שהיה לנו? לא ויכוח, יותר אנחנו נסבר שיסבירו לנו שסכין זה גם נקבה וגם זכר. אז גם 8 וגם 8 סכיני גילוח. משהו שהזמנתי לבית, זה נראה לי היה חסר לנו במקלחת. זה אמור להיות מין שטיחון כזה שמרכיבים אותו לפי מידות ועומדים כדי לא להחליק. כי היו כמה פעמים שעמדתי במקלחת ואומנם לא החלקתי, אבל הייתי קרוב. האמת שהיום אני החלקתי. וואי. כן, אבל לא נפלתי. קיצר, זה מתחבר כזה ביחד. מדדתי זה בדיוק האמת מה שאנחנו צריכים. יש פה לוויתנים קטנים כאלה. האמת ציפיתי שזה יהיה גומי, אבל זה פלסטיק. כן, זה פלסטיק. וזה מאכזב. מפתיע. הרכבנו את זה. יאללה, בוא נשים את זה במקלחת.
זה בול מתאים. זה טיפה מחליק, לא יודע, צריך לנסות. חבל שזה מפלסטיק ולא מגומי. כן, אם זה היה מגומי הייתי שם 10 מתוך 10. כן. והבעיה שנראה לי זה ככה זה... אופה! יש! טאג לייף! אמור להיות לי עוד משהו. זה? כן! אז כמו שאתם יודעים, אני לאחרונה עושה מלא סדר וארגון בבית. פשוט ראיתי שהמליצו על זה. זאת ארגונית אחסון מפלסטיק. כן. חשבתי אולי לשים את זה בחדר מקלחת, נשים כאן כל מיני טיפוח. עוד משהו שבחרתי לעצמי. עוד ארגונית. האמת שכבר הזמנתי את זה בעבר. הראיתי לכם את זה. אני מכיר. כן. ממש אהבתי את זה. 7 ארגוניות כאלה, מפלסטיק שקוף, כל מיני גדלים. כמו שאתם רואים, אני אוהבת ארגוניות וכל זה. מרי קונדו תהיה גאה בי. היי, תגיד, האם הארגונית הזאת עושה אותך מאושרת? כן, חד משמעית. פתאום גם זה שלי. פתאום זה גם ארגונית. אלק, אני אומרת, אני לא מביאה לעצמי כלום. פיפי. רואים פה מה זה. אופס. את הזמנת? כן. אז תחי את זה רגע. זה גם ארגונית, ככה זה נסגר, נפתח. זה מדבקות. דו צדדיות, כדי שלא יודע, אם את תרצי להדביק את זה לאנשהו. זה מפלסטיק. חשבתי אולי נעשה כאילו כמו שעשינו פעם, שאתה דירגת לי את הבגדים, אז הגיע הזמן שאני אדרג לך את הבגדים. סבבה. ואני לא יודעת מה הזמנת, אז נראה לי יהיה מעניין. כן, חד משמעית. תדרגו איתנו, בתגובות. כן, לגמרי. אז ניקיטה, אתה תבנה לוק, תלך, תתלבש, וכל לוק אנחנו נדרג ביחד, אתם בתגובות, אני כאן בבלוג, מאחד עד 10, יאללה! לוקח את האוצר שלי. נכון, אתה אוהב שאני עושה דברים כאלה? כן. זה טיפה מאתגר את הוולוג שלנו. בוא אלינו! אמא, אני בא. וואי! יא! יא! יפה! כן? כן! אהבתי! מה זה? זה לא ג'ינס. זה לא ג'ינס? זה קורדרוי כזה? אני באמת לא יודע איך קוראים לזה, אבל זה יחס, כאילו זה נעים, אהבתי, גם מבפנים הוא כזה נעים. זה כאילו כזה סוסים, החולצה ממש אהבתי. היא מדהימה. קצת מוזר לי פה. כן, גם לי זה מוזר שם. הכיפול הזה. זה נראה נורא, זה עושה לך כזה גיבנת כזאת. כן, לא ממש הבנתי את הקטע הזה. גם לא הבנתי. אבל אולי אחרי כביסות זה יסתדר. אולי. אני אדרג את זה 8. כמה אתם מדרגים את זה? אתה מוכן? כן. יאללה. וואו! זה בא כסט. יואו! זה לא אני בחרתי איתם ביחד, זה בא כסט, ומכנס מאוד נעים. זה סט? זה סט, כן, את רואה? וואו! גם פה וגם פה יש את הסמל. יואו, זה מהמם! זה הסמל, וגם פה. חולצה דקה, שזה לא רע. בדקנו, זה 95% כותנה, שבעיניי זה מדהים. אני לגמרי נגיד רואה את עצמי לובשת את זה. ובינינו אנחנו יודעים שאני אלבש את זה. אני גם רואה אותך לובשת את זה. חברים, אני לא יודעת אם ניקיטה שם לב, אבל שימו לב מה אני לובשת. את הסט שאני מכרתי לעצמי פעם. מכר לעצמו פעם קודמת, ומפה לשם יצא שגם ניקיטה לבש אותו, אבל אני לבשתי יותר. אני מדרגת את זה 10 מתוך 10. אשכרה. החברות שלי הן 10 מתוך 10. כמו ששמתם לב, הרבה הזמנתי אוברסייז, אני פחות מתחבר לדברים אחרים כרגע. אני גם אוהבת אוברסייז. זה גם נראה מחמיא, אני ככה נראה גדול יותר שרירי, למרות שאני לא כזה שרירי. תעשה לנו שריר. לא, תעשה באמת. וואו, לא שרירי. זהו, המספר שלי למטה בתיבת מידע. 052-538, סתם. ביי. אני הולכת לגנוב לו את זה. וואי. היי. מפתיע. כן? כן, לא ציפיתי. המכנסיים האלה, מגניבים רצח. נכון, הבת של זה, אבל... נכון, זה היה בקטגוריה של בגדי ים. זה לא מרגיש בגד ים 100%, זה מרגיש משהו שאפשר ללבוש גם לא כבגד ים. אני מת על הצבעים ועל הציור. זה כזה הסקי, פלוס איזה חתול, כולם עושים כזה, היי! אני פחות אוהבת את המכנסיים, למרות שזה חמוד. פשוט זה פחות הסטייל שלי, אבל... בתכלס זה לא משנה, כי זה שלך. סוף סוף, פחות הסטייל שלך משהו. אבל החולצה ממש יפה, נגיד זה משהו שאני לגמרי רואה את עצמי לוקחת. אני אוסר עלייך לקחת את החולצה הזאת,
כי אני לא הולך להתמודד עם מייקאפ שנתקע פה ולא יורד. אני, בבקשה, לא, רק לא החולצה הזאת. טוב, אז אני לא עושה מייקאפ. תקשיבי, החולצה הזאת, 100% כותנה קודם כל, היא הרבה יותר רבה ממה שחשבתי. וואו, היא סופר רבה. ממש. כמה אתם מדרגים את הלוק הזה? אני הייתי מדרגת אותו 7. בגלל המכנסיים? כן. אשכרה. כן. משהו שאת לא מבינה כנראה. אוקיי. לפחות אני לא אגנוב לך את זה. וואי. חולצה אחרת, אין לה כיס. היא פחות עבה. היא קצת יותר דקה, אבל עדיין היא לא דקה-דקה. נעים. הבת של המכנסיים נעים. מה שכן, המכנסיים עצמם ארוכים קצת יותר ממה שחשבתי. ויש פה מטוס. צרוכים מאוד מוזרים. נכון. אני אדרג את זה 6, כי זה יפה. אבל לא חידשת לי כאן שום דבר. אני מצפה ממך בתור הדוגמנית הבאה של מדינת ישראל שתיתן לי קצת מעבר. בגלל זה אתה לא עובר. לא, בבקשה עוד ניסיון. בסדר, בבקשה, אנחנו... ניסיון אני אח... מביאה לך גלגל הצלה. Yeah. אז יאללה, תן לנו איזה בלוק הבא. צא אלינו. Oh. וואו, זה נגיד לוק ניקיטה ברמות. כן? זה בול אתה. אני ממש אוהבת. אני אהבתי שזה כזה כמו טיפה מיושן כביכול, החולצה כן. הזאת. היא טיפה כזה סטייל ג'ינס מיושן. הג'ינס מהמם גם. ג'ינס זה הפריט הראשון שלא צדקתי עם המידה. הוא טיפה לגדול עליי. וואו. משהו שלא היה גם ברוקים הקודמים. קפקף. הקפקף עצמו מרגיש לא איכותי. כן? זה מרגיש ספוג. הוא כזה ספוגי, אני לא יודע אם כן. הוא יחזיק להרבה זמן, אבל זה... לא, הוא לדעתי לא יחזיק להרבה. וואי, אתם חייבים לראות את זה. התאמת את החולצה בול העיניים שלך. ממש רואים כאילו כמה הן כחול. אל תחייך, לא רואים את העיניים. יופי. עכשיו רואים, תראו. מותר להתחיל לחייך? עכשיו אתה יכול. אתה מקבל... טופים... 10! וההורים שלי מאחורה כזה גם קמים. אתה הדוגמנית הבאה של ישראל. יפה. אני רוצה להגיד תודה קודם כל לכל מי שהייתה והיה בעבודה הזאת עוד לפניי. מי שהתחיל והקים דוגמנות בישראל. וכמובן להורים שלי, כמובן למיכל, למי לא, לכולם. וואו, מאוד אהבתי. כמו שאתם רואים, הוא עשה לנו משחק עם העיניים וזה שוב מבליט לו. ואני רואה שאתה מחזיק גם תיק. נכון. זה תיק שאני מתכוון להסתובב איתו, ללכת איתו לעבודה ולחדר כושר. כי נמאס לי לקחת שני תיקים. א', אפשר לשים אותו מן הסתם על הגב. דורה, דורה. יש לו ידית פה למי שרוצה. מגניב. אבל מה שהכי חשוב לי היה שיש לו הרבה תאים ויש פה קליפס כאן וקליפס כאן כמו מזוודה. מגניב. שלפה אני אכניס את הבגדי אימון שלי. אותה. זה ללפטופ. אה, הוא לא נפתח עד הסוף, אבל הוא כזה. אותה, יואו, יש פה גם קבל להתנה. יש פה... מגניב. כאן, USB. אפשר להתין. אז אני מכניס פה את הקבל של ה-USB, ופה אני מחבר את זה לסוללה ניידת שלי. מגניב. ושם את זה בתיק, ואז אני לא צריך להוציא את זה כל פעם. הם הביאו את הקבל? כן. וגם יש לך גם פה תאים קטנים כאלה. כן, זה וזה. אני אדרג את הלוק הזה 9. אפילו יותר. לא, ההוא היה 10. כן. ניקיטה לא טוב במתמטיקה. זאת אני שלומדת מדעי המחשב, לא הוא, מה חשבתם? סתם, זה בדיוק ההפך. הלוק האחרון שלנו! לא להתבאס, בסדר? למה? למה שאני אתבאס? כי זה די מזכיר את הלוקים הקודמים. נכון. ואז תגידי לי, מה, אתה לוקח חולצות כחולות? כן, אני אוהב כחול. לא לבשת את זה כמו? לא, זאת חולצה אחרת. רק שהמכנס שונה, זה מכנס ספורט יותר, רציתי אותו לחדר כושר כזה. המכנסיים פחות אהבתי, אני לא מתה על האומברי הזה. החולצה אני מאוד אוהבת, שוב, סופר מחמיאה לך לעיניים. כרגיל, כל דבר עם כחול, מחמיא לו, או ירוק, כי כמו שאתם יודעים, ניקיטה לטאה, והוא מחליף את הצבע העיניים. לפי איך שהוא רוצה. היום אני קם ירוק, היום אני קם אדום. אני אדרג את זה 7. גבוה יותר ממה שחשבתי. למה? כמה חשבת? חשבתי 5. לא, אל תגזים, זה לא מכוער. זה פשוט כאילו בייסיק כזה. נכון. בסיסי זה הכי יפה בתכלס. אז זהו? כן, אלה הבגדים שלי. מוש. יש עוד בגדים של אמא שלך? נכון. יאללה. טוב, אני בשיחת וידאו עם אמא שלי. היי היי.
צהריים טובים. אני רוצה פשוט להראות לך את הפריטים. כל זה אמא שלי בחרה. זה הפריט הראשון, זאת החולצה. זה מאוד נמתח. טוב, אמא בחרה כאן חולצה עם כל מיני משקאות. או, זה יפה. אמא, זה 100% כותנה. זה נראה לי כזה ג'ינס? כן, כן, יש לי את זה כבר. וואי, זה יפה. אני לובשת את זה לעבודה, זה נוח מאוד. כן, נוח? לא למתוח, מיכל! ככה זה נראה למטה, זה כזה עם גומי, עוד מכנסיים. המאחורה נראה ממש מגניב עם הכיסים. ככה זה נראה למטה. ניקיטה, הזמנת את זה? לא נראה לי. את לא הזמנת את זה? יכול להיות, וואי, אני מחכה לזה. רק שימי לב, זה שקוף. יש את המכנסיים האלו, ויש כאן לבבות בצדדים. למטה הוא פעמון. את המכנסיים האלו את לא נראה לי תאהבי, כי הבד של זה מרגיש כמו סקית. צבאי כזה, ולמטה יש גומי. הפריט הבא, וואי, הבד שלו גם מזעזע. אוי, את לא נראה לי תאהבי את זה. כמו ניילון הבד. זה כמו מעיל רוח, ככה זה הבד. לא, לא בקיץ, בחורף. מעולה, יש לזה כיסים אני רואה. אה, כן, נכון, בחרתי את הציור הזה. כן, בחרתי בפטריות. אוי, אני אוהבת את זה. אוו, איך יפה לך ככה, וואו. זה הלוק האולטימטיבי. בנות, לא להתעלף. בנים גם. אז אנחנו עכשיו במוצאי שבת, השעה כבר 10:25. וואו, מאוחר. אנחנו הגענו לתל אביב כדי להרים ליום הולדת של שוזי. לשוזי בוזי שלנו יש יום הולדת 24 נראה לי. וכן. יאללה, אני צריכה לחרבן, יש פה שירותים. אני לא צריכה לחרבן. תגידי, המשחק החורים הזרח שלו? אתם מצחיקים כל כך. אנחנו עכשיו חוזרות הביתה. מה שעה כבר? כמעט אחת בלילה. וואה. איזה תמונה! בקרוב החתונה, חברים! סוף סוף! אל תדאגו, אנחנו לא בנסיעה, אנחנו כאן בתחנת דלק, מחכות לאור. ואם נהניתם מהוולוג, אתם מוזמנים ללחוץ על הלייק, ללחוץ על הפעמון. נכון. להירשם כמנוי. יפה. ולהגיב. דידי הייתה פה. או, יפה! אז זהו, אני היפה מתה. ביוש נשמות.